היי, hey, כאן איתמר, הסרטון הבא הוא הסבר קצרצר על איך להכין את הפרויקט להעברה בין מחשבים. אז כדי שנוכל לעבוד על הפרויקט דרך מחשב אחר, חשוב לוודא שני דברים. הראשון זה לדאוג לקחת איתנו את דגימות האודיו שאיתם אנחנו עובדים בפרויקט, והדבר השני זה לדאוג שכל הסאונדים שיוצאים מהכלים הווירטואליים יעברו איתנו גם ברגע שנעביר את איקיית הפרויקט. בסרטון הזה אני הולך לדבר רק על דגימות האודיו, מבלי להיכנס לאפשרויות של איך אה, לדאוג לסאונד שיוצא כל פעם שאני אעביר קובץ אודיו לתוכנה, קיובייס תשאל אותנו אם אנחנו רוצים להעתיק את הקובץ לתקיית הפרויקט, או שאנחנו מעדיפים שקיובייס לא תעתיק ותמשיך לנגן אותו מהמיקום המקורי שלו על ה r אם נסמן את זה, הקובץ יועתק לתקיית הפרויקט, אם לא נסמן, הקובץ לא יועתק וימשיך להתנגן מ r אני אישית מעדיף שלא לסמן את זה, אני לא אכנס כרגע ללמה, כי זה באמת לא משנה. בואו נסתכל שנייה בפרויקט. נוכל לראות פריטים בצבע כתום, הפריט סמפלים שהבאתי מכל מיני מקומות על הארדיסק ולא העתקתי אותם לתיקיית הפרויקט. אני אעבור רגע לתיקיית הפרויקט שעל הארדיסק, אני אכנס לתיקיית האודיו, ובאמת נוכל לראות שהיא כמעט ריקה. בעצם יש לי פה שני קבצים, אבל בפרויקט יש לי הרבה יותר משני קבצי אודיו, ואני יכול להבין שה... שהסמפלים, שהדגימות, באמת לא נמצאים בתיקיית האודיו. זה אומר שאם אני אצא מהפרויקט ואני לפתוח אותו ממחשב אחר, אז קיובייס לא תמצא את קבצי האודיו האלה, שלא דאגתי להעביר לתקיעת הפרויקט. היא מציעה לי לחפש אותם, אבל זה לא רלוונטי, אני לא אמצא אותם כי הם לא נמצאים שם. ובאמת, אם אני אנגן את הפרויקט, אם אני אעשה פליי, אנחנו לא נשמע אותם. <עוד> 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 כדי למנוע את המצב הזה, אני חוזר שני צעדים אחורה למצב שהפרויקט עוד עבד במחשב שלי. ולפני ש... שנייה לפני שאני סוגר אותו, אני דואג להגיד לקיובייס, להעתיק את כל הקבצים לתיקיית הפרויקט, את כל קבצי האודיו. כדי לעשות את זה, אני צריך להיכנס לחלון שנקרא פול, על ידי קונטרול פי. ובחלון הזה מכל מקום ראה, קליק ימני, נרד למטה עד שנראה פרפר ארכייב, אני אלחץ על פרפר ארכייב, ברגע שאני לוחץ על פרוסיד, קיובייס להעתיק את כל הקבצים אל תיקיית האודיו שבתוך תיקיית הפרויקט, אני אעשה את זה. אני מקבל הודעה שהתוכנה סיימה לעשות הפעולה, כל הקבצים נמצאים בתיקיית האודיו, ובאמת אם נעבור עכשיו לתיקיית האודיו של הפרויקט, נוכל לראות שכל הקבצים כבר נמצאים פה. אני יכול להעביר את הפרויקט לכל מחשב, אם אני אלחץ על פליי מכל מקום, הכל יישמע כמו שצריך, הכל במקום, וזה הכל.